פרק ל"א. בעת ההיא נאום אדוני, אהיה לאלוהים לכל משפחות ישראל, והמה יהיו לי לעם. כה אמר אדוני, מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. מרחוק אדוני נראה לי, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, עוד תעדי תופייך, ויצאת במחול משחקים, עוד תטעי חרמים בהרי שומרון, נטעו נוטעים וחללו. כי יש יום קראו נוצרים בהר אפרים, קומו ונעלי ציון אל אדוני אלוהינו. כי כה אמר אדוני, רנו ליעקב שמחה וצהלו בראש הגויים, השמיעו, הללו ואמרו, הושע אדוני את עמך, את שארית ישראל. הנני מביא אותם מארץ צפון, וקיבצתי מירכתי ארץ, בם עיוור ופיסח, הרע ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. בבכי יבואו, ובתחנונים אובילם, אוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר, לא ייכשלו בה, כי הייתי לישראל לאב, ואפרים בכורי הוא. שמעו דבר אדוני גויים, והגידו באיים ממרחק, ואמרו, מזרי ישראל יקבצנו, ושמרו כרועי עדרו. כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ובאו ורננו במרום ציון, ונהרו אל טוב אדוני על דגן ועל תירוש ועל יצהר ועל בני צאן ובקר, והייתה נפשם כגן רבה, ולא יוסיפו לדאבה עוד. אז תשמח בתולה במחול, ובחורים וזקנים יחדיו, והפכתי אבלם לששון, וניחמתים, ושמחתים מיגונם. וריבתי נפש הכהנים דשן, ועמי את טובי ישבעו נאום אדוני. כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מאנה להנחם על בניה, כי איננו. כה אמר אדוני, מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יששכר לפעולתך נאום אדוני, ושבו מארץ אויב. ויש תקווה לאחריתך נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם. שמוע שמעתי, אפרים מתנודד, יסרטני ואיבשר, כעגל לא לומד, השיבני ואשובה, כי אתה אדוני אלוהי. כי אחרי שובי ניחמתי, ואחרי היוודעי ספקתי על ירך, בושתי וגם נכלמתי, כי נשאתי חרפת נעורי. הבן יכיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור אזכרנו עוד. על כן, המו מעי לו, רחם ארחמנו נאום אדוני. הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, שיתי לבך למסילה, דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל עריך אלה. עד מתי תתחמקין הבת השובבה? כי ברא אדוני חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עוד יאמרו את הדבר הזה בארץ יהודה ובערב, בשובי את שבותם,
יברכך אדוני נווה צדק, הר הקודש. וישבו בה יהודה וכל ערב יחדיו, איכרים ונסעו בעדר. כי הרוויתי נפש עייפה, וכל נפש דאבה מילאתי. על זאת הקיצותי ואראה, ושנתי ערבה לי. הנה ימים באים נאום אדוני, וזרעתי את בית ישראל ואת בית יהודה, זרע אדם וזרע בהמה. והיה, כאשר שקדתי עליהם, לנטוש ולנטוץ ולהרוס ולהאביד ולהרע, כן אשקוד עליהם לבנות ולנטוע נאום אדוני. בימים ההם לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה, כי אם איש בעוונו ימות, כל האדם האוכל הבוסר תקהנה שיניו. הנה ימים באים נאום אדוני, וחרטתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. לא כברית אשר כרתתי את אבותם ביום החזיקי וידם להוציאם מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם נאום אדוני. כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום אדוני, נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתובנה, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. ולא ילמדו עוד איש את רעהו, ואיש את אחיו לאמור, דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי, למקטנם ועד גדולם נאום אדוני, כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכור עוד. כה אמר אדוני, נותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה, רוגע הים ויהמו גליו, אדוני צבאות שמו. אם ימושו החוקים האלה מלפני נאום אדוני, גם זרע ישראל ישבטו מהיות גוי לפני כל הימים. כה אמר אדוני, אם ימדו שמים מלמעלה, ויחקרו מוסדי ארץ למטה, גם אני אמאס בכל זרע ישראל על כל אשר עשו נאום אדוני. הנה ימים באים נאום אדוני, ונבנתה העיר לאדוני ממגדל חננאל עד שער הפינה, ויצא עוד קו המידה נגדו על גבעת גרב, ונסב גועתה, וכל העמק הפגרים והדשן, וכל השדמות עד נחל קדרון, עד פינת שער הסוסים מזרחה, קודש לאדוני, לא יינטש ולא יהרס עוד לעולם.